כל האומר, העונה אמן, יש אומר רבה בכל כוחו, אפילו גזר דין של 70 שנה לרעה, קוראים אותו, הופכים לו לטובה. גדל והתקדש, אומר רבה. אה? צריך לענות עכשיו, אמן, יש אומר רבה, לאנשים. למה אתה לא אומר בקור? היה לי כוח. תראו אותו בכדורגל. חוזר הביתה, ביום אחד פגשתי מישהו. מה נשמע? אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, כדורגל, כדורגל. אמרתי לו, מה, עף לך הכדור לתוך הגרון? לא הבנתי, מה כשייך כדורגל לצרות? מה, בלעת במקום כדור אקמול, בלעת כדורגל? מה עשית? אמר לי, וואדים, וואדים. תראו אנשים איך צועקים בשביל שטויות, בשביל בני אדם עם שערות ברגליים רצים, נותנים בעיטה לכדור. אהבלים. ושאומר לו, תצעק לקדוש ברוך הוא רבה. נגד ישר ונעריצה, כן. אני מעריץ אותך, אבל אני מעריץ את השחקני כדורגל, להבדיל מינוי הבדלות, כן, זה, זה, אני מעריץ, משוגע, את מי אתה מעריץ? על מה שמת את הראש שלך? על כדור? אתה נורמלי, זה החיים שלך. אחד קרא לבן אחד שלו מכבי, לשני קרא חיפה. אנשים מטורפים. אני, יש לי אחד התלמידים, סיפר לי. הוא אומר לי, אבא שלי, הוא יצא גם כמו אבא שלו, גם משוגע על כדורגל. אומר אבא שלי, שהייתי ילד קטן, ראה משחק כדורגל, אומר לי, היה לי קוקו עד פה. הייתי בן 5, בן 4, ובמשחק הפרעתי לאבא שלי לראות את המשחק, הוא לקח לי את הקוקו ודפק לי את הראש בשולחן, פתח לו את הראש לחצי. הוא אומר, אתה חושב שהוא ימשיך להסתכל עליי? הוא ימשיך להסתכל במשחק, הוא לא יסתכל אפילו שיורד לי דם. שהאמא צעקה, הוא אפילו לא שם לב. הוא העיף אותה החוצה שלא תפריע לו במשחק. גם את בניהם ובנותיהם יזבחו לשדים. זה לא להאמין.